הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. צור הדסה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, רגע לפני שהתחלנו את השידור, אמרתי פה ככה במאמר סגור, שאני חושב שכן אני רוצה לומר אותו בשידור הזה, ש אולי דרשתי על הנושא הזה חלקים קטנים בשיעורים שלי. לא הרביתי לדבר על הנושא הזה. אף פעם לא זכור לי גם שדרשתי שיעור על הנושא הזה, נושא מרכזי. לא פעם ולא פעמיים מחיתי על הכבוד של אותם אנשים כחלק מהשיעור שלי, שזה גם היה חובה. אבל היום, יום אחרי דרשה בחצור הגלילית אצל חוני המעגל שהייתי אתמול, הרבה אנשים השכילו, הבינו, באו במטרה טובה, בשאלה טובה, אני רוצה לחזור בתשובה, איך אני מתחיל, מה אני עושה, איך עושים תשובה. אז על זה ברוך השם יש לי לא מעט שיעורים. דווקא לא חוק ממכם, ביתר עילית, אליה, זינו, לא פעם ולא פעם הסברתי איך עושים תשובה, כמה חשוב לחזור בתשובה, על מה חוזרים בתשובה. אבל הרבה שאלות היו לי של הרב, איזה דברים הם גרועים שיכולים למנוע ממני לראות את המשיח, או לקום בתחיית המתים, או לראות בזמן הגאולה, כי אנחנו נכנסנו לזמן הזה, אנחנו בתוך הזמן הזה. אנחנו כבר בפנים, אולי רק בהתחלה, אולי נראה ש אולי זה רק נראה, אבל זה נראה לא טוב. למה? כי אתמול עוד זה היה נראה כאילו בסדר, זה יכול להיגמר ולך תדע מה יהיה, אי אפשר לדעת מה יהיה. אבל היום מעל 20 מדינות הטילו סנקציות על רוסיה, שידוע שברוסיה לא יושב יורבעם בן בנט, נבט, נפתלי. שם יושב ולדימיר פוטין, גבר שבגברים, אדם עם עקרונות, עם מוסר, עם ערכים, עם קולטורה, עם תרבות, עם שפה, עם לא שפן, שמוכר את המדינה לערבים, רפורמי מתונף כמו בנט, או קודמיו שלא היו פחות גרועים. פרצופם יתגלה בעתיד הקרוב, אני מאמין. יושב שם אדם עם גאווה, גאווה שיש לנו אומה חזקה, שאיתנו מה לא מתעסקים, לקחתם, אתם תחזירו. והרי איך אומרת הגמרא? איך מתחילים כל הפירודים והמלחמות והצרות והגירושים והמכות
מי שאחד עושה טעות קטנה והשני נגרר, וזה נגרר, וזה נגרר, וזה עומד על שלו, וזה על שלה, וזה על שלו, וזה על שלו, עד שיש מלחמת עולם, שאחד נקבר, אחד נאסר, או שניהם כבר לא כאן. זה בדיוק מה שקורה עכשיו ברוסיה. הוא חתם על הסכם בתאריך שהוא, לדעתי הוא תכנן אותו מראש, לא בכדי זה יצא אותו תאריך, שני, סליחה, 22 לשני, 22, הכל 2-2-2-2-2-2. ולא בכדי הגיב לו נשיא רוסיה בשעה 2 בלילה, לאומה האוקראינית ולכל העולם. פוטין אדם לא פעל, לא פרייר. הוא מבין שהוא בסוף ימיו, הוא רוצה להשאיר חותם שכוחו וגבורתו מלא עולם. אבל גם פוטין זה בובה של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מאס בכולנו, מאס בנו. מאסתי בכם, אמר השם, על איך שאתם מתנהגים, איך שאתם נראים, ועל איך שאתם מדברים, במיוחד, במיוחד, על תלמידי חכמים, על בני תורה. וזה שיעור המשך למה שאתמול אמרתי, עם כל הסימנים שאתמול הבאתי בשיעור מדהים וחצור. אז הרבה שאלו אותי הרב, איך עושים תשובה, על מה עושים תשובה, מה העיקר שבעיקרים אני אתמול לקחתי את עצמי ככה עד הבוקר בידיים ואמרתי, טוב רונן, מה אתה דורש אצל שחר דרלי, אצל אורי המתוק שלי, אצל אביר הנצומי פה והחבר'ה המתוקים, מה אתה דורש פה אצל רבי כפיר המתוק בקרוון, בנחליאלי 20 בצור הדסה? צריך להביא משהו. והנושא הזה שכב אצלי הרבה זמן בארון. הרבה זמן היה במגירה. אבל החלטתי היום, מהלילה, לתת לו מכל הכיוונים ככה שיפורים כדי להביא לפה נושא שכולנו חייבים לשמוע ולדעת. אנחנו היום נשמע בשביל לא לדבר יותר. אנחנו היום נקשיב כדי שנזהר יותר. ואנחנו היום נציל את עצמנו ממה שאולי פגמנו וחטאנו, הבינו ופשענו, ולא ידענו מה חומרת הדבר. על מה אני מדבר? על כבוד תלמידי חכמים. על כבוד מרנן ורבנן. ואל תבואו ותספרו לי סיפורים. לא, זה לא כמו בדור של ההוא, וזה לא. אומרת הגמרא הקדושה, אומרת התורה, והלית אל השופט אשר יהיה בימים ההם. דור דור ושופטיו, דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו. בכל דור ודור, אומר הקדוש ברוך הוא, שמתי לכם כאבותינו הקדושים. יש דור, זה הקטן הזה, המתוק הזה, זה כמו אברהם אבינו. זה כמו רשב"י. זה כמו רבי מאיר. בכל דור ודור שם הקדוש ברוך הוא אנשים שהם כמו אותם גדולים שאתם עליהם שומעים, מתפעלים וקוראים, יש אותם בכל דור ודור. גם שהוא נראה לך בשר ודם, גם הם היו בשר ודם. גם שנראה לך שהוא לא כזה צדיק, גם הם היו חוטים, נופלים, מועדים, אבל חוזרים. זה דרכם של תלמידי חכמים. שבע יפול צדיק וקם. תראה, הוא כתוב עליו צדיק, אבל אתה כתוב גם שהוא נפל. כן, הוא נפל, אבל הוא קם. וזהו צדיק. צדיק שלא נופל, הוא לא צדיק. בזכות שהוא נופל והוא קם, הוא נהיה צדיק. אמרה תורה, וככה אומרת הגמרא בראש השנה, יפתח בדורו כשמואל בדורו. שמואל היה ענק. זהו, הלך שמואל. מה עכשיו? יפתח בדורו. מי זה יפתח? כמו שמואל. אומרת הגמרא, ושמואל כמשה ואהרון בדורם. רגע, משה ואהרון, אין יותר משה, משה ואהרון זה משה. אך זיני, דבר עם האלוקים, ואהרון הכהן, וזה, מה, אל תגיד אין. שמואל כנגד שתי. לא מי אנחנו, אל תגיד את זה, כי בכל דור ודור, שם הקדוש ברוך הוא בני אדם, בשר ודם, נראים לך פשוטים. נכנסים לאוטו, נוהגים, אוכלים, שותים, משחקים איתך כדורגל, משחקים איתך טניס, מתקות, הולך לים, שוחה בבריכה, הולך לסאונה, לא יודע מה. יושב במערה, מתפלל, מתבודד, כל אחד ודרך עבודת השם שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תגיד אין יותר את זה. אני בכל דור ודור שם לך צדיקים, רשעים, גדולים, קטנים, דרשנים, כל דור ודור, רק מה מתחלפים הדרשנים?
כנגד רמת העולם והציבור ומה שקורה בעולם. ככה, ירידת הדורות עד הסוף, אבל זה כולל את כולם. קהל קדוש, אחד הדברים שתשובתם קשה מאוד, עד כמעט אומרת הגמרא שאין על זה תשובה, רק אם באמת מוחה לך בלב שלם אותו אחד שדיברת עליו או פגעת בו, ולא פחות אלא הרבה יותר חמור מאבון הבא על אשת איש, זה הפוגע בכבוד תלמידי חכמים. כי כשאתה פוגע, כשאתה עושה מעשה עם אשת איש, אתה הורס אותה, את בעלה, את הילדים שלה, את המשפחה שלה. אבל הרסת המשפחה. נגיד הרסת שתיים. כשאתה פוגע בכבוד של תלמיד חכם, אולי גם בסוף ניגע מי זה תלמיד חכם בדורנו. נכון, ניגע בסוף. מי זה בכלל תלמיד חכם? אומרת התורה שאתה פוגע בתלמיד חכם, במזכה את הרבים, בדרשן, באדם שהוא רב ישוב, רב שכונה, רב עיר, אדם שדרשותיו מחזירים בתשובה, שהוא משיב אנשים מאבון, הוא עוצר אותם מלחתו, הוא יושב כל היום לומד, על אחת כמה וכמה מלמד. אם אתה פתחת פה עליו, והרסת את שמו ואותו ואת תכליתו ואת יהודו בעולם ואת מעשיו ואת קרבתו להשם, אתה גרמת לאחרים להפסיק לבוא להתקרב דרכו להשם, ובזה הרסת לא משפחה 2-3, יכול להיות שהרסת משפחות שלמות לדורי דורות. לכן האבון של פוגע בתלמיד חכם או פוגע בבן תורה שלומד תורתו אומנותו וגם מלמד, דרשן, מזכה את הרבים, עושה חסד עם הציבור, אתה הרסת פה לא משפחה אחת, אתה יותר גרוע מהבעל אשת איש. ואנשים לא יודעים את זה. לכן אומרת התורה, מי הם הזכאים? מי שוודאי שלא הרסו נפשם וחיותם של אחרים, על אחד כמה אחרים שהחיו אחרים. מה חשבת? יבוא משיח ויגאל אותנו מהגועל נפש, ואתה שהיית חלק מהגועל נפש, הוא יגאל אותך? הוא יגאל את מי שגאל אחרים מהגועל נפש. המשיח יגאל את אלה שגאלו אחרים מהסבל עד שהוא בא. את מי הוא יזרוק? את אלה שגרמו לאנשים לסבול. ואחד הדברים הכי גרועים שאתה יכול לגרום לאדם או לגרום לו לסבול או לגרום לאחרים לסבול, זה בגלל שדיברת על תלמיד חכם, שבגלל שנחלכת עליו ותינפת אותו והמצאת עליו והכפשת אותו ורמסת אותו וגמרת אותו ולא יודע מה אמרת עליו, אתה גמרת אחרים מלהתקרב אליו, ועל זה הקדוש ברוך הוא לא יכול לסלוח. ועל זה התשובה היא קשה. אני מאמין בהשם, לא מאמין. יש היום אנשים, סליחה שאני אומר, רוצה להגיד מאיזה קאטם. לא, יש לנו, אנחנו לא מאמינים ברבנים, אנחנו אין לנו רב, אנחנו, מה זה נורא? מה זה, לא, לא, אין, מה זה, ויאמינו, אומרת התורה, בהשם ובמשה עבדו. אתה מאמין בהשם, זה מצוין. אבל הקדוש ברוך הוא השאיר את מי שכתב את התורה שזה משה עבדו. למה הוא כתב אותה? כדי שנדבר אותה, כדי שנלמד ונלמד אותה. אמר הרב מקוצק, מה זה במשה ובהשם עבדו? אומר שהשם, למה כתוב ויאמינו בהשם ובמשה עבדו? למה כתוב את שניהם כאחד? אומר הרב מקוצק, כי השם ועבדיו זה שניים שהולכים ביחד, שאי אפשר להפריד ביניהם. הקדוש ברוך הוא לא יכול בלי עם ישראל, כמו שחתן לא יכול להיכנס לחופה בלי כלה. הקדוש ברוך הוא לא יכול בלי עם ישראל, כמו שאדם לא יכול להתהלך בחייו בלי שינה. אנחנו הנחת שלו. אנחנו הקלה, בואי קלה, שבת מלכתה. אנחנו הקלה שלו. אז לכל המדומיינים,
שלא, אני לא מאמין ברבני, גם מה נכון, יש הרבה רבני שקר, ורבני סטרה אחרא, ורבני דמיונות, וחרטה, ונכון, יש הרבה. אבל הקדוש ברוך הוא שם בכל דור ודור את שבתאי צבי, ואת הטרקטוריסט, בכל דור ודור יש לנו את החרטה ברטה, וכולם אנחנו, אבל בכל דור ודור יש גם את אברהם אבינו, ומשה רבנו. למה? כתוב לך, ויאמינו בהשם, ובמשה עבדו. שבכל דור ודור יש את אלה שעובדים אותו. ואיך עובדים אותו? שמשרתים את רצונו. ומה הרצון הכי גדול של הקדוש ברוך הוא? רבי חנניה בן הקשיא, מה אומר? רצה מה הקדוש ברוך הוא? להגדיל תורה ולהדיר. רוצה להיות עבד השם? מה עשה משה רבנו? כתב תורה, לימד תורה. רוצה להיות עבד השם? תלמד תורה. זכה את הרבים, תזמין שיעור תורה. אתה נחשב מזכה את הרבים. בכל דור ודור יש לך מי שיעשה את זה. בתקופה הכי קשה של הקורונה, תראו מה זה עם ישראל, אבירן. תראה שחר מה זה עם ישראל. בתקופה הכי קשה של הקורונה, שאנשים ערו חלטים, סגרים, לא ידעו, מי כמוך אורי ואחיך וגם אבירן, ועוד אנשים שיושבים פה יודעים, אנשים לא ידעו מה יהיה מחר. דרשתי יותר דרשות מאשר דרשתי לפני הקורונה. הגעתי מחדרה לירושלים 37 דקות. לא היה, גם שוטרים לא היו, גם הם היו בסגר. ואיך שידרנו, דעו לכם, כל הלייבים שיש בארגון, התחילו בגלל הקורונה. תמיד זה היה צילום ועריכה. רק מה ההבדל בין צילום ועריכה לבין לייב? אנחנו מוסיפים עוד טיפה לאיש לייב, שבמקום שיערוך את השיעור הזה בבית, הוא עורך את זה פה, אז תוספת הקטנה הזו שהוא בא בדלק שלו, הלוך חזור וכביש 6 וכל הבלי, עוד תוספת קטנה לזה. אבל במקום שהוא עורך פה, הוא עורך בבית. ובמקום שהשיעור יעלה באותו רגע, הוא ליום אחרי. זה השינוי שעשינו, ובזכות מה? בזכות קורונה. ומה היה בקורונה? כל יום שתי לייבים. היה יום אחד שלוש לייבים. שלומי אמר לי, אתה רוצה לשים חבל? אתה רוצה להגיע, רב. אין לי בעיה, אני הבאתי את הרעיון, אני איתך וזה, אבל תשמע, יש לי אחרי הכל שם הילדים, אמרתי לו, שלומי, עזב הכל, בוא גפרה עליך, עזב. מה יש לנו, זו שנייה הולכים לנהל. ניקח, הכל נגמר, מה ניקח? עם ישראל, אתה רואה אותו ברגעים הכי קשים, מה הוא רוצה? להגדיל תורה ולהדיר. למה, הוא יודע, זה רצה הקדוש ברוך הוא. ואתה בא ופוגע באדם שהולך לזכות הרבים? אתה בא מדבר על איזה תלמיד חכם, אתה משפיל מישהו? שעובד התורה, הולך לומד, פותח ספר, ובאמת לומד, נשמע. אתה מדבר עליו? אתה יודע איזה מכה זו? הגמרא מספרת, לא רוצה להקריא לכם את זה מבפנים, אבל הגמרא מספרת שהיה רבי אחד צדיק, והיה רשע אחד גדול. ויום אחד אומרת הגמרא, נפטר אותו רבי, באותו יום מי נפטר? הרשע הגדול. אומרת הגמרא, באו לקבור את הרבה וזרקו את תגובת הרשע לקבר. זאת אומרת, מה אתה מבין מזה? שההלוויה של הרשע עשו לו הלוויית צדיק. והלוויית הצדיק עשו לו הלוויה של רשע. אומרת הגמרא, עלה לשמיים, הרב כפיר, עלה לשמיים. והיה אחד בארץ שזיהה את המהלך, אבל כבר אי אפשר לעצור. ההוא הרשע, עשו לו כבוד של צדיק, והוא הצדיק. לא כיבדו אותו משום שהוא היה רשע. אחד הבחורים, אחד הצדיקים פה בארץ, אמר, אני, תימא, אני, כאילו, אני, יש לי, אני, יש לי תימה, כאילו, מה, הרב שלי היה רשע? והרשע הזה אולי היה בו צדקות? מה, אנחנו הפכנו את היוצרות? התחיל להתבלבל, להערר על הרב שלו. הגיע הרב שלו בחלום, אמר לו, כל המערר על תלמיד חכם, אין תרופה למכתו, אפילו ערער במוחו. רק חשדת בו, ערערת עליו, אין תרופה למכה שלך. תיזהר שמה לא תערר עליי. שאל אותו בחלום, רבי, אז למה ככה נקברת? אמר לי, כי אבון אחד יש לי. אחד, אבון אחד. אמר לו, רבי, מה אבון? אומר, יום אחד עבר אותי בשוק. ושמעתי לשון הרע על תלמיד חכם.
ולא מחיתי. ואותו רשע עבר בשוק אחריי ואמר לאותו מלכלך על תלמיד חכם, אמר לו, אל תדבר עליו ככה, זה הרב שלי. אמר לו, ואמר לו, פה נגמר הסיפור. אמר לו, מה? אמר לו, על חן שלא מחיתי על כבוד תלמיד חכם. והוא מחה, הרשע נקבר כברת צדיק, ואני צדיק נקברתי כברת רשע. אמר לו, עד כדי כך? אמר לו, עד כדי כך שאפילו נקברתי במקומות של מחללים. והוא נקבר במקומות של קדושים ושומרים. כי מי שלא שומר על תלמיד חכם, על כבודו, מעלתו וחיותו, לא שמר על העולם. זה אחד המעשים, רבי אהרון אהובשטיין, אחד המזעזעים בגמרא. אומרת התורה הקדושה לכל אלה הכופרים שאומרים לך, אנחנו, איך הם נקראים אלה? השומרים, איך קוראים להם אלה שמאמינים רק בתורה שבכתב? קראים. הם לא מאמינים בתורה שבעל פה. אני יום אחד הייתי, היה לי בשיעור איזה כמה כאלה. אז אומר לי, אני רוצה לחלוק על כבודו ולומר לו שאנחנו מאמינים רק בתורה שבכתב. אמרתי לו, קודם כל אתה כופר ומה שאתה רוצה לחלוק אחרי השיעור. קודם כל יש לך שאתה כופר. אולי אתה נשמה טובה ואיש מתוק ויקר והכוזח, מה שעכשיו עשתה פה ליד כולם, כפרת בתורה. יש 13 עיקרים בתורה. אחד מהם זה שכל אחד ואחד פה צריך להאמין בתורה שבכתב או בעל פה שזה אחד. אבל ששום אבל. אמרתי לו, כל יהודי מניח תפילים? כל יהודי. מה, תגיד לי, איפה כתוב תפילים בתורה? כתוב תפילים בתורה? נראה לי שכן. מה? לא. כתוב, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לו תטפות בין עיניך. מי אמר שזה תפילים? מי אמר איפה לקשור? תביא סושי. נקשור פה. נקשרתם לאות על ידיך. תביא אנטריקוט. נשים פה. תטפות עיניך. נקשור. תביא שרוך. לא, אתה מסלבט, רבנו. אני לא, אתה מסלבט, יא טמבל. אתה טמבל? לא, אמרתי לו, הוא טמבל. איפה כתוב תפילין? בוא נגיד כתוב תפילין, בסדר? איפה כתוב, עם מה קושרים? בוא ניקח שרוך של ניו בלנס. בוא ניקח חבל מהום סנטר. בוא נגיד שגם את זה הבנו במגסה, במדקה, גם זה בסדר. תגיד לי. בוא נכתוב בפנים את, לא יודע מה. מי אמר שצריך לכתוב במה שכתוב שם? מי אמר שאלה פרשיות? איפה זה כתוב בתורה? בתורה אתה כתוב דבר אחד. וקשרתם לא תלדיך, והיו לטפות בעיניך. ואם בא להיכנס עכשיו, לא נכנס למחלוקת הזאת, אבל אם בא להיכנס עם תפילין עגולות, תצחקו עליו. מי כתב שצריך להיות מרובה? מי כתב שצריך להיות שחור? ראית פעם תפילין בצבע ירוק? לא, אני עוד מכבי חיפה רבנו. לא, מה אכפת לי? לא, אז אני לשם מכבי חיפה, אני שם אותם ירוקות. נו, בסדר, אתה טמבל, מה אני אשם? אבל הוא צודק, הוא אומר, אני לפי התורה הולך, לפי התורה כתוב כשרתם, אז אני כתב בירוק. מי כתב שחור? לכן שבא לך מישהו ואומר לך, אני מאמין רק בתורה שבכתב, תגיד לו, טמבל, עם תורה שבכתב, רק אותה תבין ותקרא, לא תוכל להבין את מה שיש בתוכה. כי הפירוש שלה וההסבר שלה זה הגמרא. זה התורה שבעל פה. קהל קדוש, צור הדסה, יש, אני מאמין שיש לכם הבנה על מה השיעור הזה כבר היום. אתם כבר מבינים ב-20 דקות ביחד לאן אנחנו חותרים בשיעור. אבל עברנו רק שליש. בשביל להמחיש לכם, מי אמר שתלמידי חכמים הם יותר מהכל בעולם? בואו תשמעו. סיבוב מטורף בגמרא.
אבל תשמעו את זה. יש גמרא בפסחים דף חף ב', יש עוד מקורות, שהייתה מחלוקת עצומה. מה הייתה המחלוקת? נחמיה המסוני, יש אמרה לשם ככה כתוב, שמעון המסוני, היה דורש את כל העתים שבתורה. מה זה עתים שבתורה? עת, עת, עת. כל פעם שכתוב עת, הוא בא ופירש למה הוסיפו עת. לצורך העניין, כבד עת אביך ועת אמך. היה קצר כתוב, כבד את אביך ואת אמך. או כבד אביך ואמך. למה כבד את אביך ואת אמך? אז בא נחמיה המסוני שהיה תנא אלוקי קדוש, והיה עומד ככה, איפה אנחנו? היה עומד ודורש, ודורש פצצות לאלפים, וככה היה דורש אוויר הנאוב שלי. היה אומר, כבד את אביך ואת אמך, לרבות את אחיך הגדול. הוא אומר שכתוב אביך ואת, הבעת הזה, שתדע, בין אבא לאמא, יש את אח שלך הגדול, זה כמו אבא ואמא. הסביר את העת. המשיך ואמר, שכתוב, כבד את אביך ואת אמך, הכוונה לרבות אשת אביך. העת השנייה זה אשת אביך. זאת אומרת, אבא שלך עכשיו התגרש, ואבא שלך עכשיו התחתן, אשתו של אבא שלך, זה לא אמא שלך, אבל זה אשתו של אבא שלך, ואתה חייב בכבודה. למה? הקודש קודשים התנא מסביר שאת, את, פעם אחת זה אחיך הגדול, פעם שנייה זה אשת אביך. אתה חייב בכבוד הזה. המשיך ודרש, את בשרו במים. מה זה אומר? את לרבות, התחיל להסביר כל העת, את, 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 את. ותקשיבו מה קרה לו. אומרת הגמרא, ואז הגיע לעודת. ואת השם אלוקיך תירא. ואז אמר, רגע, רגע, רגע. חוץ מאלוקים. תמיד חבר. איזה עת. מה, לקדוש ברוך הוא יש אלוקית? מה זה, מרב מיכאלי? מה לקדוש ברוך הוא יש? שותף בהם, אז ניצן הורוביץ, מה זה? חס שלום, חס שלום, חס שלום, אלף אביר השלום, מה זה? מי זה את? אמר, מה זה העת הזו? לא שייך. ואם העת הזו אין לה שייכות לפסוק הזה, זאת אומרת שכל מה זה שדרשתי עכשיו, את, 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 הכל היה חרת. כי אם כתוב את, אז מה, לעת אחד יש פירוש, לעת אחד אין פירוש? אז אם לעת הזו אין פירוש, כי אין משהו להשם יתברך, אין שייכות להוסיף לו או לחבר אליו משהו, אז כל העיתים שדרשתי זה חרטה ברטה. וכך אמר, אמר על עצמו, כנראה טעיתי, אני בן אדם. והיה אומר, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, קיבלתי שכר על הדרישה, אנשים אהבו, וואו, קיבלתי שכר, גם שילמו לי וזה, נגיד, כן, שכר משמיים, גם לא משנה, לא נכנס לעומק שלה, זה גמרא, רק זה ארבע שיעורים. כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, כך אקבל שכר על הפרישה. ופרש. אמר, גדולה של אדם זה לדעת מתי לדרוש ומתי לפרוש. אני עכשיו צריך לפרוש? טעיתי. טעיתי, הולך. אומרת הגמרא, עד שבא מי? רבי עקיבא. ודרש. את השם אלוקיך תראה, אתה לא חשוב מקום, תשאר. שימו למה כתוב, עד שבא רבי עקיבא. אמר לו, ואת השם אלוקיך תראה, העת זה להרבות תלמידי חכמים. שתלמידי חכמים והשם זה אותו דבר. אומרת הגמרא, נחה דעתו של המסוני, נחה דעתו. חזר לדרוש. אבל אני שאלתי שאלה יפה. אני לא שאלתי, את רואה שאלת. מה זה עד שבא רבי עקיבא? לא יודע איפה היית רבי עקיבא. כאילו מה, לא היית פה עד עכשיו? מה?
אמר רבי עקיבא, כל החולק על רבו, כחולק על הקודשה בריחו על השכינה. וכל המערר אחר רבו, כאילו מערר אחרי קיום השם. אחד שחולק ומערר על הרב שלו, זה אחד שחולק ומערר על קיום השם בעולם. אין הבדל. אמר לו, הקודש קודשים, ככה אמר לו. אמר לו רבי עקיבא, שימחתני. שימחת אותי שעכשיו אני יכול להמשיך לדרוש. ושלא טעיתי, לא שאני בא להגיד שאני טעיתי, אני בעיה, אבל שימחת אותי שדרשתי דרשה נכונה. אבל מה רבנו? אמר לו מה? אמר לו, עד שבאת רעדתי ובחדתי ואמרתי, ושאלה אחת יש לי, מה הראיה לכך? תביא ראיה רבנו, שבית השם אלוקיך תירא ואת לרבות תלמידי חכמים. אומר רבי יעקב קולי, בעל המעם לועז, ככה הוא כותב, הוא היה תלמידו של משנה המלך, הקודש קודשים, רבי יהודה רוזני. ככה הוא מביא. הוא אומר לשאלה, ככה מביא המעם לועז, עד שבא רבי עקיבא, אומר מאיפה בא? אומר את זה לומדים מגמרא אחרת בחגיגה. ארבע עלו לפרדס, בן עזאי, למאן דאמר חתנו של רבי עקיבא, בן זומא, רבו של רבי מאיר, אלישע, בן אבויה, ומי? רבי עקיבא עצמו. הגמרא הזאת יש לה גם בירושלמי, כן? זה י' ד' ט' בבבלי. אומרת הגמרא, רבי עקיבא איפה היה? עלה לפרדס. איזה פרדס? לא ניכנס עכשיו מה זה הסבר של הפרדס, יש שם הסברים, מה זה פרדס? עין יעקב מביא ארבע עמודים, רק לנסות להעביר לנו בקטנה מה זה פרדס, ועוד לא נבין. שימו לב מה הוא כותב. המעם לא יודע מה הוא מביא. הוא אומר, עלו לפרדס ארבעה. חתנו של רבי עקיבא, בן עזאי, מה קרה? הציץ, ראה את הקדוש ברוך הוא. מה כתוב בתורה? לא הראהני אדם וחי. רוצה לראות את השם, אתה תראה אותו, אל תכפר עליך, אתה תספיק. אחרי 120. ואם כבר ראית אותו, אין מצב לחזור. אפילו אלה שחזרו ממוות קליני, לא ראו את הקדוש ברוך הוא. למה? כי אם היו רואים אותו, לא היו חוזרים אף פעם לעוד צ'אנס. כי אם ראית אותו, נגמר הסיפור. סימן שאתה כבר לא חוזר. אומר בן עזאי, הציץ ראה, נגמר, מת. בן זומא, הציץ, ראה, שם צריך להיכנס לעומק, אבל ראה כזה, כמעט אין לו דמות ודמות, לא ניכנס לזה, ראה את מה שנראה, מה שנקרא הקדוש ברוך הוא, נפגע. מה זה נפגע? השתגע. מה זה השתגע? שירד למטה, הוא ירד, הוא אחר, ועקיבא, רבי עקיבא ירדו. מה קרה לו? השתגע. השתגע, הכוונה איבד דעתו. התחיל לדבר עם עצמו עד שהתפללו עליו כל החכמים שבדורו, כדי שלא יעשה לעצמו בושות, והקדוש ברוך הוא יעשה איתו חסד ויקח אותו, באמת נקטפה נשמתו, פרחה נשמתו, הקדוש ברוך הוא אסף אותו. אבל מה האישו פה? שהיה שם את רבי עקיבא, שראה את אלישע בן אבויה. ואלישע בן אבויה ראה את המלאך מתת. זה המלאך היחיד שהפך להיות מבן אדם למלאך. כן, אמת. והשם שלו מתת לא ממשיכים, אבל ההמשך הוא רש, וו ונון. אסור להגיד השם אותו מלא. הוא היה נקרא, לפי איזה הבנות עמוקות, שר הפנים. מי שר הפנים? הוא היה כותב זכויות של ישראל. שימו לב. אומרת התורה הקדושה, שנכנס אליו, אלישע בן אבויה ראה אותו יושב. ומה כתוב? מי יושב? אל מלך יושב על כיסא רחמים. וראה שזה לא הקדוש ברוך הוא. ראה שזה מי? מלאך. ומה הוא נזכר? היה תלמיד חכם, היה הרב של רבי מאיר בעל הנס. מה הוא נזכר? שכתוב בפסוק
שרפים ממעל עומדים, לא! שמלאכים לא יושבים. מלאכים יש להם שתי רגליים ישרות כמו עץ, אין להם את הכיפול פה, הוא לא יכול לשבת, הוא עומד, מלאך עומד. פתאום אומר, לא יכול להיות, מה זה זה, מה זה? זה יושב, אם זה יושב, יש אלוקים, וזה יושב, יש עוד אלוקים, יש שתי אלוקים, יש שתי רשויות. אמר, כתוב השם אחד ושמו, אחד. אמר, ופה אני רואה שיש פעמיים השם. מיד אמר, אם השם אחד, והוא לא אחד, ושמו אחד, ולא שמו אחד, אז כל התורה לפח. כי מה למדתי? אם מציתי בי, מצית בה, בתורה שלי, פסול, כל תורתי פסולה, עוד אחת פסולה, כל התורה פסולה. אומר השם, מצאת טעות אחת בתורה שלי, כל התורה לפח, ולא מצאת בה. אלישע מצא, אמר, יש כתוב השם אחד או שמו אחד, שמה ישראל השם אלוקינו, כן, לא השם אחד, יש פה שתיים, כפר בתורה. אומרת התורה, ירד אלישע, מי עוד לא ירד? רבי עקיבא. זה לא לפי הסדר. רבי עקיבא נשאר אחרון, תראו מה כותב, הקודש קודשים, רבי יעקב קולי. אומר רבי עקיבא ראה, שהקדוש ברוך הוא שמע, שולח להקות את המלאך מתת, ושימו לב מה הוא שומע. הוא שומע את המלאך מתת מתענק מכאבים שהקיעו אותו 60 פולסא דנורא. 60 מכות של אש פירקו אותו. ומה הייתה הטענה? אמר למלאך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שמע את זה, אמר לו מתת, תתבייש שתלמידי חכמים נכנסים ואתה יושב ולא עומד בפניהם. בושה. נכנס פה תלמיד חכם. נו, אז מה אם אתה מלאך? ונו, אז מה אם יש לך רשות לשבת? תעמוד. אתה לא עומד, אתה תקבל 60 מלכויות. את זה שמע רבי עקיבא, מיד, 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 ירד מהפרדס, נכנס לדרשה של המסוני הקדוש, ואמר לו, ואת השם אלוקיך תראה, מי זה את? זה התלמידי חכמים שהקדוש ברוך הוא אומר, הם יותר ממני. שמעתם איזה מהלך? הנביא אומר, אני דיברתי עליו לאחרונה הרבה על בנבט, ירובעם בנבט. הנביא אומר, מי זה ירובעם בנבט? בחיית, מי זה ירובעם בנבט? מי יודע? רבי כפיר יודע, אני ודאי לי. מי היה ירובעם בנבט? מה פתאום, רבותיי? מה זה גדול? אומרת הגמרא, שני גדולי דור היו. ירובעם בנבט ואחיה השילוני. אלה החזיקו את כל הדור. שאתה אומר מרן הרב עובדיה והרב שטיינמן, זה היו שתיים גדולים. והיה את הרב אלישיב והרב, וכל דור ודור יש לך את הגדולים. אלה היו הגדולים. עכשיו לא בדור שלנו, בדור של אז. עכשיו זה לא איזה שחקן שחמט. זה גדול הדור. זה הקדוש ברוך הוא דיבר איתו. אני, אתה ובן ישי, נלך לך בגן עדן. דיבר איתו. אומר הנביא, אותו ירובעם בן בנט, נבט, מה עשה? הכתיר קטורת לעבודה זרה. ככה הוא נפל. נפל נפילה, נפילה, מהגאווה. עם כיפה, מאחור, הסרוגה קטנה. הוא נבל רמה בכזו נבל שהיה מגדיר קטורת. והקדוש ברוך הוא, מה עשה איתו? נחשו. ירובעם מגדיר קטורת, עובד עבודה זרה, והקדוש ברוך הוא, מה עושה לו? כלום. ואז אומרת הגמרא, בא אליו מי? הנביא עידו. ואמר לו, ירובעם. אמר לו מה? אמר לו, ואני בתור נביא ישראל אמת, רוצה להגיד לך מה עתידך? מה התוצאה הסופית שלך? אני רוצה להגיד לך מה הקדוש ברוך הוא הולך להכין לך, מאמי.
אמר לו ירובעם, מה? אמר לו, אני רוצה להגיד לך שעונשך וסופך, והסוף שלך ירובעם. הסוף שלך הוא סוף מר מאוד. אתה תחשב ותזכר לדיראון עולם. אתה וחבריך ליברמן, בנט וכל אשר כל החמת. זכור. איך ששמע את זה ירובעם בנבט, תראו מה אומרת התורה. בא לסתור לו, איך שהרים את היד, מה כתוב? מיד ותיבש ידו. קדוש ברוך הוא, עצר לו, גמר לו, שבר לו, פירק לו את היד. רבותיי, עשה עבודה זרה. חס שלום, חס שלום, חס שלום, אביר, תקשיב. חס שלום. יש לך עכשיו בן. אתה מת עליו. לבן שלך יש אוטו. וגם לך יש אוטו. בא מישהו לאוטו שלך, שורף לך את האוטו, אין לך ביטוח. מיליון דולר. אתה אומר לו, שרף, שרף. אביר, מיליון דולר, אין ביטוח. בא לבן שלך, בא לירוק עליו, אתה שורף אותו. לירוק עליו, אתה עושה ככה, עבר. האוטו מיליון דולר עליך, אומר הקדוש ברוך הוא, שהוא יגדיר קטורת להכיס אותי, יש לי סבלנות. אולי אעשה תשובה, אני שטויות. אבל פוגע בעבדיי, פוגע בילד שלי, פה סיימנו. פה אני לא יכול. אלבון, אני אספוג. אבל אלבון, הם, לעולם לא. על כבודי אני מוכל, על כבודם איני לו. מפה אומר, הרב הקדוש, הרב ישראל מסלנטר אומר, שהקדוש ברוך הוא על כבודו יכול למחול, על כבוד בניו, תלמידי חכמים, מזכה את הרבים, כי הם כוכבי השמיים. הם היופי של השם בעולם. ההתפעלות. תפגע בהם, נגמר הסיפור שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני או הם? הם. בי אין בעיה, תעסק איתי, אני ואתה נסתדר. אם תפגע בהם, זה הסוף שלך. משה רבנו לא פעם ולא פעמיים מתנגד למה שלא התנגד, כן? הקדוש ברוך הוא אמר א', משה אמר לו ב'. אבל שימו לב, יש שתי פרשיות בתורה, פרשת חוקת ופרשת בו. פרשת חוקת, תראו מה כתוב, אני לא אקריא לכם הכל, אבל בואו תשמעו מה שיפה. אתם לא תאמינו למה שכתוב פה, אתם לא תאמינו. אתם יודעים מה כתוב פה, אתם עולים לתורה, השתבח שמו לעד, אתם קוראים בתורה, השתבח שמו לעד, אתם תלמידי חכמים פה, השתבח שמו לעד. אבל לא יודע אם פעם אתם שמתם לב למה כתוב פה, תראו מה כתוב. אני בלי משקפיים, זה באותיות קטנות, אז אני יתמצת לכם. וידבר העם באלוהים במשה, למה עליתנו ממצרים למות במדבר? זה פשוט חוקת. ואז, כי אין לחם ואין מים ונפשנו קצה, בלחם הקלוקל, וישלח השם בעם את הנחשים והשרפים. כתוב. והנשכו את העם, וימות עם רב מישראל, ויבוא העם אל משה, ואמרו חטאנו כי דיברנו בהשם ובך. באו העם למשה, אמרו לו, תראה, בורור להם, משה רבנו, תראה, חטאנו להשם, חטאנו לך, ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא שלח נחשים ושרפים. תעשה טובה, משה, דבר עם הקדוש ברוך הוא, והיה יסר מעלינו את הנחש, והתפלל משה, ועד העם, שיסיר מאיתנו את הנחש. זה מה מקשים העם. שים לב מה אומר העם. שלח עליהם שרפים ונחשים. מה הם מבקשים שיסיר מאיתנו? את הנחשים. לא הבנתי מה, שרפים לא מפריעים? רק נחשים? אומרת התורה, נחש הוא כנגד מי שזלזל בכבוד השם. ושרפים הוא כנגד מי שזלזל בעבדיו שהוא משה. רבנו, זה מה הם הבינו. אנחנו עשינו לך על רע, להשם רע. זהו, איתך נסתדר, אתה ענב, אתה. השם, מתוק, קשה, הוא עכשיו מעניש.
אז שיקח את הנחש מאיתנו, כאילו, את העונש, כאילו, מה שבני, תראו מה אומר לו. ויאמר השם אל משה, עכשיו השם מדבר עם משה. עשה לך שרף ושים אותו על נס, והיה הכל, וראה אותו, ויאללה. אומר השם למשה, משה, עשה לך שרף. אומר השם למשה רבנו, את מה שהם חושבים, שזה כלום בעיניי, זה הכי בעיניי. עשה לך שרף, שכבודך גדול מכבודי. בי הם פגעו, הם מפחדים מזה? אין להם מפחד, אני אסתדר איתם. בך הם פגעו, זה יהיה להם קשה לצאת מזה. עשה לך שרף, שכבודך יותר מכבודי. הם ילמדו לי ככה זה שהם פגעו בך. בי, שטויות, אני אסתדר איתם. תראו פסוק אחרון. ויעס משה נחש נחושת וכל ההמשך. אומר, מה זה ויעס משה נחש נחושת? מה אמרתי לך לעשות? שרף, לא? מה עשית? שמתם לב לזה? הקדוש ברוך הוא מדבר איתך שחר. אומר לך שחר, תעשה א', אתה אומר, לא, בורא עולם, אני אעשה ב'. למה? כי ב' לא חשוב כמו א', אתה א', אני ב'. אתה חשוב, הב' לא חשוב, אבא נסתזור. תעשה א'! טוב, שמעתי, אבא. מה משה עושה? ויעש משה נחש נחושת! עושה ב'. קהל קדוש. משה שמע את מה שאמר לו השם. אבל אמר לקדוש אבא, אבא, אתה דואג לכבודי? עזוב את כבודי, אני דואג לכבודך. אבל אמרתי לך לדאוג לכבודך, שכבודך הוא כבודי. אבא, אין לי כבוד, אתה הכבוד שלך. תראה מה אומר המהר"ל. המהר"ל דיסקין כותב, היה ויכוח בין השם למשה רבנו. שהשם ומשה, אם תהפוך את האותיות, זה אותם אותיות בהפוך. השם, משה. היה ויכוח ביניהם. מה היה הוויכוח? חוץ מזה, בפרשת בו יש ויכוח. מה הוויכוח? השם אומר למשה לעזות דם על דלתות ישראל. למה? שהמשחית יגיע, הוא ידלג על בתי ישראל, יראה דם על הדלתות, ידלג. אומר, על המזוזות שם, ולא על המשקוף. מה ההבדל בין מזוזות למשקוף? מה זה מזוזות? מזוזות ומשקוף זה לא אותו דבר. יש הבדל. מה אמר משה? שמתי על המזוזות. מה אמר לך השם שים? על המשקוף. למה אתה עושה עוד פעם נגדי? אומר המהר"ל, כי משקוף, למה זה נקרא משקוף? משקיף השם ממעל. משקוף זה השם משקיף. משקוף נגד השם. השקיף הממעון, קודשך. זה המשקוף. ומה זה המזוזות? זה לא המזוזה עם הפרשה באמת, המזוזות. זה לא הכוונה הזאת המזוזות. מה זה המזוזות? זה השתי עמודים בצד, שמי זה העמודים? עמודי ישראל. מי הם עמודי ישראל? תלמידי חכמים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה קודם כל תדאג לתלמידי חכמים, אחרי זה לי. מה עשה משה? לא, קודם כל לך, אחרי זה תלמידי חכמים. אומר השם למשה רבנו, משה, זה שאתה עושה מה שאתה רוצה בסוף, בסדר, אבל שתבין, אצלי בשמיים, אתם יותר ממני. אתם לפניי. על כבודי אני מוחל, על כבודכם אני לא אמחל. אומרת התורה, וככה כותב רבי ישראל, הקדוש מסלנטר, ככה מביא רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, ומביאים גדולי עולם לפניהם אומרים, כל מי שדיבר על בני השם, כל מי שדיבר על עובדי השם, על מזכי הרבים, על דרשנים, על אנשים שבאמת שינו לאנשים חיים, הצילו אותם מלמות, נתנו להם לחיות,
ומי שפתח עליהם את הפה מיד מקבל מכות. ואתה רואה אנשים כופרים, פוגעים בתלמידי חכמים. אומר הרב הקדוש, מי שמדבר על תלמידי חכמים, ודאי שאין לו זכות. קודם כל, אם הוא פתח את הפה, זה אין לו זכויות. למה? בזה שהוא פתח את הפה, או שהוא ריק מזכויות, או שהוא איבד הכל. ואם אין לו זכויות, מיד יום אחרי זה זוכה באיזה פרס גדול בלוטו. כי רק מי שאין לו זכויות, מדבר על תלמיד חכם. ומי שנשאר בלי זכויות, הקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה ישר על הבוקר. כי זה הראיה שמי שמדבר על תלמיד חכם ונפגע, סימן שיש לו זכות. תתעורר. אני מכיר בן אדם שהחזיר בתשובה לא 1, 2, 3. קצת אפסים. ואני הייתי עם מישהו שדיבר עליו, אבל דיבר עליו חריף. מה זה תקשיב? יש לך זכות לא לשמוע אותו, בסדר? אבל יש לך חובה לסתום את הפה עליו. לא סוטה. לא עבר שנה. הוא קבר את הבן שלו, בן 9. וזה לא סיפור אחד. לא באתי פה לזעזע או להפחיד. היה פה בירושלים אצלכם. מגיד. קראו אותו המגיד הירושלמי. מי זה אם לא הרב שלום שבדרון, רבי שלום שבדרון, קודש קודשים. תראה מה הוא מספר. אומר הרב שלום שבדרון שחר, אומר לפני 120 שנה, היה בסלוצק תלמיד חכם, בשם הגאון הרתבז. מי זה היה הרתבז? רבי יעקב דוד בן זאב. למה הוא נקרא הרתבז? רבי יעקב דוד בן רבי זאב וולקובסקי. זה היה שמו המלא. הוא אומר, והוא היה קנאי מאוד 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 להשם. פנאט. קיצוני. לא רואה בעיניי. יימח שמך. שואו. קנאי. זה היה הרתבז. בדורות האחרונים, אחד הקנאים הגדולים לקדוש ברוך הוא. אחד מעמודי התווך של עולם התורה והתשובה. ומרוב שהוא היה קנאי, במי פוגעים? רבי אביר, הנאום שלי, מי פוגעים? באלה שהשם אוהב אותך, השם אוהב אתכם, וכל הזמן הוא מדבר רק השם אוהב את כולם, וגם את הרשעים, את הצדיקים, ואתה צדיק, מלווה בריבית, הרסת את החיים של כולם, היית צדיק, קצת תורם לו, אתה צדיק, והוא הסוחר סמים, גמר חצי נרקומנים בישראל זהו, ואתה קדוש, והשם אוהב אותך, ותמשיך לתת. זה לא מתנגדים לו. יאיר לב, מי זה? כל הסיט, מי מתנגד? למי מתנגדים? תשמעו, תשמעו, תשמעו שיובה. אומרים כל רבני הדור, מה לא עשו להדיח את הרתבז ולהוציא עליו שמועות? למה? מרוב שהוא היה כזה קנאי, והוא דיבר על הכל. חרדים התנהגו לא יפה, דיבר נגד החרדים. דתיים התנהגו לא יפה, דיבר נגד דתיים. חילונים התנהגו ממש ככה, דיבר על החילונים. זה לא פחד מכלום. אז מה עשו? המציאו עליו שמועות, הוציאו עליו שטויות, ניסו להביא עליו, ניסו לפרק אותו. ויום אחד הוא לא עמד בזה. כינס כנס גדול, אמר, תודיעו לכולם שהרתבז מארגן כנס. הגיעו מים עד נפש. אומרים רבותינו, עמד והתחיל לדבר, ודיבורו היה בעצם תפילתו. תראו מה אמר, אני מקריא לכם במילים שהוא אמר. וככה מובא בספרים. ריבונו של עולם, אם הייתי סנדלר, זה לא היה מפריע פה לאף אחד. ואם הייתי נגר, אף אחד לא היה מדבר עליי מילה. ואם הייתי רתח, היו מחבקים אותי. ואם הייתי סוחר, אז כולם היום מקבלים אותי. המשיך ודרש, ואמר, ואם, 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 לא הייתי מפריע לאף אחד. אבל בגלל, והתחיל לבכות, אבל בגלל שאני רוצה לשמור על הקדושה של ישראל, ואני רוצה לשמור על תורת ישראל, ועל דרך סבא ישראל קדישה, תורת אמת, לא לשנות אותה, ללכת בדרכיך, אז מפריעים לי, ועושים לי
ואני פה מול כולם. ככה אמר. אני גוזר שכל החמישה פלוס השישי, שהיום שמעתי שהוא חלק מהם, ככה מדברים עליי, אני גוזר שימותו השנה, אמן. היו בהלם. בהלם. נבהלו. מה דיברנו, לא דיברנו, מה עשינו? אנחנו לא חלק מזה, וזה חזק. עמדו לו ידי שתי עמודים עמדו לידו. מי זה העמודים? אמרנו, תלמידי חכמים. מי הם היו? רבי איסר זלמן מלצר, בעל אבן העזר על הרמב״ם, ורבי שלום איישישוק. שתי גדולי עולם. התחילו לבכות. על מה הם בכו? רבי ישראל, רבי איסר זלמן מלצר בא, אמר לו, רבנו. מה? רבנו, איך אתה לוקח כזה ריזיקה? איזה ריזיקה? איך אתה לוקח כזה צ'אנסה? איזה צ'אנסה? רבנו, זה יכול להיות חילול השם. אמר לו, אני עומד על כך. אמר לו, לא על זה, על זה שאתה עומד על כך, אין בעיה. אבל אם אחד מהם לא ימות עוד השנה, מה יגידו? שמה שהרב אמר לא יתקיים. כן, ככה? אמר לו, כן, הרב אמר על החמישה, השישה. אם חמישה ימותו ואחד לא ימות הרב, מה יגידו? שמה שהרב אמר לא יתקיים, זה חילול השם, הרב. הרב יתקן. אמר לו, הרב יתקן. עלה, אמר להם, רבו איתי! העירו לי פה הערה נכונה, כבוד רבותיי וגבירותיי, עטרת לראשנו, מורי ורבי, חברי, וקיבלתי באהבה את הרי הערה. ובעקבות הרי הערה שהעיר לי, אני רוצה לשנות את גזר הדין שגזרתי. ואני גוזר שלא תוך שנה ימותו השישה, אלא תוך חצי שנה ימותו, אמן. אחד היה בקהל. רץ אמר לו, הרב תסלח לי. הרב סליחה. חמישה אחרים מתו תוך שלושה חודשים. כל החמישה מתו. אחד שנשאר שהיה חי, זה היה אחד שבא עשה תשובה אצלו. צור הדסה. עם עבדי השם לא מתעסקים. זה מה אני רוצה שתדעו אחרי השיעור. ומי שעשה טעות ונכלך על עבדי השם יעשה תשובה, ילך בקש סליחה. ילך יתחנן שימך לא. אחרת, אין נעלם מנגד עיניי, אומר השם. ואין נסתר ממני. ובוחן הנקליות בלב. בתקופת השואה טענו רבותינו שהשואה הייתה בעקבות חילול בתי קודש. כי לא שמרנו על הקודש בקודש. חיללנו בתי כנסת, דיברנו, ענינו בטלפון, צחקנו, שתינו פה, השתכרנו. אומר הקדוש ברוך הוא על זה, רבותינו אמרו, על זה הייתה שואה, כי חיללנו את הקודש. אומר, ודור שבא בו משיח, זה דור שיסבול יותר מהשואה, כי זה דור שחילל את קודשי הקודשים, וזה בניי הוודאי. שאתה מחלל את הבית כנסת שלי, כן, יהיה רק שואה. אבל שאתה מחלל את תלמידי חכמים שלי, יהיה לך שואה מטורפת שעוד לא הייתה. ולכן עם ישראל נמצא בכזו שואה, רוחנית, גשמית, פיזית, רגשית, שאי אפשר לתאר אותה. כי אנחנו מזלזלים בכמו תלמידי חכמים. אומר השם, תתעסק עם מי שאתה רוצה. עם עבדי השם, אוהבי השם, אל תשחק משחקים. אין מקום לטעויות. קהל קדוש, צור הדסה. כמה צריך להתחזק בכבוד תלמידי חכמים?
בכבוד דרשנים, בכבוד מגידי שיעורים. כמה צריך להתחזק בכבוד של מזכי הרבים. לא איזה אחד סתם בד או זה וזה, לא, אני לא מדבר על כל אחד שבא ממציא המצאות וכל מיני איזה. על אחד שבאמת עשה פעולות בעם ישראל. החזיר בתשובה, השיב בנים מעוון, השיב לקדוש ברוך הוא, לא משנה עכשיו מה שמעזב. תעשה לו כבוד, שמור על כבודו. מי ששומר על כבודו, שומר על כבוד השם יתברך. ומי שלא, מחלל שם שמיים. שספק אם על האבון הזה, שכפר בכבוד תלמיד חכם, ספק אם יש לו תשובה, כי זה יכול להרוס אלפי משפחות בישראל, לא אחת. יותר גרוע מהבעל אשת איש. פחד להתעסק עם תלמיד חכם, פחד אלוקים. פחד לדבר על מישהו שמתעסק בקירוב לבבות, בקירוב בנים לאבא שבשמיים. אנשים פה מוכנים לשלם מיליארדים, מיליונים, להשיב גופות מעזה. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אני מוכן לשלם מיליארדים, תשיבו לי כל ילד וילד, עדיין שהוא חי. כמה השיעור הזה חשוב, לפעמים אולי נפלנו בחיים. אולי דיברנו ולא שמנו לב מה אמרנו. אולי שמענו רע ולא מכינו. כנראה נפלנו. תעשה תשובה על זה. שאחד, וזה לסיום. ואחד הדברים, כך אומרים רבותינו. ואחד הדברים בעולם שאדם לא יהיה זכאי בתחיית המתים לקום, ואין ולא תהיה בו זכות לראות את הגאולה בדור של אחרית הימים של משיח, אחד הדברים שימנעו מאדם את האור הגדול לראות ביום הגדול, בשעה הגדולה, לראות, לחזות בנועם השם, אחד הדברים שימנעו ממך את זה, זה מי שעז לפתוח את הפה ולדבר או לערער על תלמיד חכם, על מי ששימח ומשמח את הקדוש ברוך הוא. זה לא מצחיק, זה לא עוד שיעור, זה שיעור זהירות לא ליפול, וזה שיעור לתשובה למי שכבר נפל שיעשה תשובה. המשנה באבות מה כותבת? אומרת המשנה באבות בפרק ב', הם אמרו שלושה דברים, מי זה הם? רבי אליעזר. רבי אליעזר אומר, יהיה כבוד חברך חביב עליך כשלך, כשלך, ואל תהיה נוח לכעוס, ושוב יום אחד לפני מיטתך. כל זה, אומרים רבותינו, נאמר על מי? רק על מי שיקיים את זה יזכה לראות בני משיח. מי זה? יהיה כבוד חברך חביב עליך כשלך, אל תפגע אף פעם בחבר שלך. כמו שאתה רוצה שידברו עליך, אל תדבר עליו. כמו שאתה לא רוצה שימציאו עליך, אל תמציא עליו. אל תיתן שימציאו עליו. כמו שאתה רוצה שישפיל אותך, אל תשפיל אותו. יהיה כבוד חברך חביב עליך. איך אתה דואג לכבוד שלך? שלא יביישו אותך, שלא יצערו אותך. איך אתה דואג? תדאג לכבוד של חבר שלך גם. ואל תהיה נוח לכעוס. אף פעם שלא תרגיש נוח בכעס. כעס, אין בזה נוח. לא נשאר מזה שום דבר טוב. כעסן, לא נוח לו כלום. החיים לא נוחים לו. ושוב, יום אחד לפני מיטתך. מי יודע מתי נמות? תעשה תשובה. על מה? שימו לב. ומתחמם כנגד אורן של חכמים. איך עושים תשובה? הולכים לקבל אור מחכמים. למה? מה עושה חכם? חכם מוצאים לך חושך, מוצאים לך את הרע, מוצאים לך את הקליפה, מוצאים לך את העבירה. ברגע שהחושך יוצא, במערה שהחושך נגמר, מה אתה רואה? אור. ותראה איך הוא ממשיך. וזהיר. בגחלתן שלא תיחווה, תיזהר מהם. למה אלה? כמו גחלים אלה, אלה. אלה תיגע בהם אתה נקבל קביעה. שנשיכתן נשיכת שועל. אם הוא יחליט לנשוח אותך, זה כמו שועל. והקיצתן, הקיצת הקרב, אם הוא ייתן לך קטן, הקרב. ולחישתן, לחישת שרף, וכל דבריהם כגחלי אש. אם אתה תתקרב אליו יותר מדי וזלזל בו,
אם אתה תרגיש עכשיו זה כמו איזה אח שלי, אני יכול לדבר איתו כמו שאני רוצה. למה אני התקרבתי אליו? אומר, אם אתה לא מבין שזו זכות, זה לא עכשיו לבוא לזלזול. זה שהתקרבת אליו ככה, זה לא אומר שעכשיו זה אתה צריך להרגיש חופשי וזה. למה? שימו לב מה הוא אומר. תראו מה הוא כותב. אתה צריך מתחמם כנגד אורן ש... קבל מן אור. אבל תהיה זהיר, לכבד אותו. תכבד אותו. שאם לא תכבד אותו, תזלזל בו. נשיכתו, עקיצתו ולחישתו, מסוכנת מאוד. כי כל דברן כגחלי אש. אם הוא יבקש ממני, אומר השם, על הצער שעשית לו, אני אשרוף אותך במקום. אתה מפחד מאש בל"ג בעומר. אבל אתה יודע שאש חייב אותה. יש פה מישהו לא יכול, יכול בלי אש? אוטו לא יכול בלי אש. חשמל לא יכול בלי אש. חברת חשמל לא יכול בלי אש. אתה יכול להכין בשר בלי אש? אתה יכול לעשות סיר בלי אש? אפשר לעשות את הקובי הטעים של אמא שלכם בלי אש? אי אפשר בלי אש. אש זה תלמידי חכמים. אבל תיזהר! שלא תעשה טעות עם האש, למה זה ישרוף אותך? עם כל שזה דבר, זה דבר חשוב, אבל זה גם שורף. איך לא נשרפים? נזהרים. משתמשים נכון. עושים כבוד. בזמן, במקום, שתבח שם עולד. מה זה תלמיד חכם? מה, כובע, ז'קט? זקן? תלמיד חכם אומרים רבותינו, אם אין לו אהבת השם, אהבת השם. נופל כאן, נופל כאן, מי לא נופל וכאן? אבל אהבת השם. נבלה טובה ממנו. לא ירד שלום, נבלה טובה ממנו. אבל מה זה תלמיד חכם? אומרים רבותינו שיש לו ידיעות, יש לו הנהגות, יש לו מידות טובות. בדורנו, על אחת כמה וכמה. אדם תורה אותו יושב לומד, קובע עיתים לתורה, ועוד מוסיף על זה ומלמד, מזכה את הרבים. מורה דרך, מורה הוראה, נותן תשובות, בשיב בצורה יפה. יודע להוכיח, לא כל דבר זכות, זכות, הכל מותר, השם איתך, השם זה. לא, הוא מוציא לך את הרע מהגוף, הוא מרפא אותך, מוציא לך את ההרס, שם לך חיות. זה אדם שמחיה אותך. איך אנחנו מכבדים רופאים? איזה כבוד עושים לרופאים? דוקטור עשה, לך ניתוח קטן, אתה נותן לו מתנות. אתה גם מוכן לשלם לו כסף, לתת לו את הבית גם. למה? מציל אותך. אבל אתה עוד שנתיים, שלוש, אולי תשבור עוד רגל, עוד יד, תהיה חולה מחלה אחרת, אתה תמות ב-120. אבל מה עם זה שיציל לך את הנפש, את הנשמה שלך בעולם הזה ובעולם הבא? לדוקטור אתה עושה כבוד, מה עם הדוקטור הנפשות הזה? הוא יותר מכל דוקטור בעולם. כמה צריך לכבד? כמה צריך לכבד? את מי צריך לכבד? את הבני תורה. את תלמידי חכמים האמיתיים. אתה מזכר, רבי כפיר המתוק שמוסר פה נפש. רבי כפיר המתוק הזה, שיום ולילה, אני ראיתי אותו עכשיו פה מסדר, מארגן, טק, טק. אם לא ביקשתי ממנו לשבת, הוא לא יושב פה, השם מדהים. נראה לכם פשוט, חולצה לבנה, גופייה, טלית, מחשר, זה נראה לכם כזה פשוט. אצל הקדוש ברוך הוא, זה יותר ממנו, אומר השם, זה יותר ממני. אתה הולך, רואה זמר, עושה סלפי, מכבד אותו. כאילו הוא הבן שר של אלוקים. זה השר של השטן. השר של הסטרא אחרא. מתלהב מזמר, מתלהב מאיזה ראש ממשלה, קליפה שלא מאמין באלוקים. מלך ישראל הוא קורא לו. המחסל הלאומי. אומר הקדוש ברוך הוא, מי הוא הפינוקיו הזה? מי הוא החרטה ברטה הזה? מי הוא? מי הם? ליד רבי כפיר ודומיו שהם אוהבים את השם, שהם קיימים תורה, שהם זכים את הרבים, שמוסרים נפש. אחד הדברים הכי מרגשים בעולם שאמר לי הבן שלי ליד. אמר לי, אבא, אתה לא עייף חיים, אבא, אתה לא עייף כפרה עליך, אבא, אני מת עליך, אתה לא עייף. אמרתי לו, מה אני עייף, חיים? הוא אומר, רבא, אני רואה אותך, אני לא, אני,
אני אבא, אני לא מקנה בך. אמרתי לו, למה לא? אומר, אבא, אתה לומד, עובד, לומד, זה, נוסע, נסיעות, קילומטרים, אתה יוצא, אתה, אבא, אני באמת אומר לך, אבא, אני כל כך, אני מעריך אותך, אבל אבא, אתה עובד קשה מדי. אמרתי לו, חיים, יש שני עייפים בעולם. יש עייף מעבירות, יש עייף ממצוות. בסוף שתם הולכים לישון גמורים. להירדם, תירדם בסוף. לעשות משהו עד שתירדם, תעשה. שאלה מה עשית? ממה נרדמת? איך נרדמת? מה לקחת? לא יודע מחר אני אקום. ואני יודע שעד שהלכתי לישון, אספתי ועשיתי כל שנייה שיחות, ושיחה עם כפר עלה ואלירן מאושי אושי, ושיחה עם מישהו שרפאל שלח, ושיחה עם נדב עוד מעט, ושיחה עם בחור שעכשיו רצה להתאבד, כמה הוא חייב? 65,000, השאיר מכתב, התאבדות לילדים, להורים, ועוד שיחה, ועוד שיחה, ועוד שיחה, ואתה לא מסיים שיחה, אתה מנתק, אתה יוצא, שלום, נשיקה, חיבוק, דרשה, יוצא לאוטו, עוד שיחה, ועוד שיחה, כשאתה מגיע הביתה, אתה בקושי רואה את עצמך. אמרתי לו, חיים ליד. יש שני עייפים, אבא. יש עייף מעבירות, שטויות, נסיעות, טיולים, עשה לך אטרקציות, חרטות. יש את אבא שלך. שאבא שלך עייף לשמוע עוד מישהו בוכה, ועוד מישהו בוכה. והבכי שלו יורד. הדמעות מפסיקות, בזכות ששמעת אותו. ואז חיבקת אותו, ולשמוע זה לא קל, זה מעייף. אבל זה הסוג העייף השני, חיים של אבא. תמיד תתפלל על אבא שאבא יהיה עייף מנסיעות, שיעורי תורה ומצוות. אני, זה מה שאמרתי לו. יש אישה עייפה מעבירות, מסת לחרפה במועדון. בבית הגמורה הזה, אני חייבת מיטה. את חייבת מיטה, תרתי משמע. ויש אישה גמורה שמכינה קובה לכל המשפחה, וסלטים, ואוכל, וכינוכים, ומה לא, והיא גמורה. אישה כזו שלא תבכה. זאת שצוחקת שם גמורה, היא צריכה לבכות. כי זאת מה יישאר מנה? בושות. ממך מה יישאר? זיכרונות של אמא, שגידלה את ילדיה. בדור כזה, על אחת כמה וכמה. בכבוד. איזה שיעור ארוך זה. איזה שיעור ארוך זה. רבי כפיר, איך היה שיעור? התחזקנו קצת? אני ודאי להשתת כל מה שסיפרתי פה, אתה יודע, בעל פה כפר עליך. אבל הקהל, הקהל, מה דעתך? הקהל קצת יפנים, יפנים? אולי יהיה טיפה יותר כבוד לתלמידי חכמים. אולי יראו איזה בן תורה, איזה אברך, איזה מי שלשם ש... יראו איזה בחור שלומד, יעריכו. אתה מבין, היום בא איזה בחור, דופק לך הופעה. איזה הופעה? 7 דקות. שני שירים שהוא שר אותם כבר 30 שנה. לא צריך הכנה, לא צריך שינון, לא צריך ללמוד, לא צריך כלום. אותו שיר. רוב הפעמים זה פלייבק. 4,000, זה אחרי הנחה. במחיר הפחות טוב זה 30,000. 7 דקות. שני שירים. ובא לך רב, דרשן. יום שלם חורש, לומד, שובר את הראש, מוציא. לא, זה לא, זה כן. טוב, נשלח לשם, נביא את הספר. עוד פה זה, עוד זה, לוקח, עורך את השיעור. בא, נוסע, בא, דלק, טק, אותה, פה, שב, בא. למה? כמה הוא רוצה? הגנב. לא, ככה דתיים, גנבים, גנבים. הכל אצלם זה כסף, כן? למה? הדרשן הזה, הרב הזה, אין לו ילדים לחתן? אין לו משפחה? לא יצא מדי פעם אשתו לאכול באיזה מסעדה? לא יקח תלמד טיול, לא יקנה להם בגדים. מה? למה לא? למה בן תורה? למה בן תורה לא? עבריין כן? למה אחד שמשמיע קול, שמתקן כן? ויש את אלה שמתקן... זה משמיע קול, מקלקל כן? משמיע קול, מתקן לא? בן תורה, מתקן, מסדר, מרים, מאיר לאחרים. להחזיק בו לא. אבל זמר מתונף. הולך עם ילדה ב-15, 16, 17, ועם כל החברות שאתה ביחד. 70,000 לא פאקן. לעשות שיעור תורה. להביא צלם.
עורך, לייב, נסיעות, דלקים, אתה משלם רק הוצאות, אף אחד לא לוקח כלום, רק הוצאות, שכל אחד יהיה לו, יישאר לו מעט, להוצאות, לפרנסה המינימלית של המשפחה, לא, זה גניבה, אבל ללכת, לשלם לצלם, לכל אירוע, 6, 7, 5, 8,000, כן? להביא דרשן, לתת לו כמה שקלים שיהיה לו, לא, זה יותר מדי, זה גניבה. לא, מה, חצי שעה, מה, גזל, חצי שעה? שבועיים לפני זה עשת האירוע לבת שלך. הבאת לא דרשן שיעשה שיעור תורה ויעיר את האור. הבאת זמרת שכולה חושך, שהרקידה בנים ובנות. עשתה אותם סטלנים, סטלניות. לא 1,500. 35,000 שקל שילמת מזומן. לא על חצי שעה דרשה, על 15 דקות של שירים. שהיא כבר שרה אותם 15 שנים. אתה לא מתבייש? זה אין כבוד לתלמידי חכמים. זה אין כבוד לעמלי תורה. רואים בן טרונס עושה באיזה אוטו, הוא אפילו יודע שהאוטו זה לא שלו. אבל עבריין עושה על אוטו? לא, זה עבריין. עבריינים צריכים לנסוע על קורקינט. ובני תורה צריכים לנסוע על הליקופטרים. אני מחר בארבע דרשות. רמלה. 4.5, תל אביב, 5.5, בת ים, 6.5, נתיבות, 8.5. לפי מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה שנהיה בכל מקום ומקום. ולהגיע בין מקום ומקום אתה עם רכב. אני אומר לאנשים, אין הליקופטר. אבל זה למי יש הליקופטר? למי שמחטיא את הרבים. הוא טס ממקום למקום לשיר עוד שיר. מפה אתה לומד, מי שמחטיא את הרבים, הכל קל לו. מי שמזכה את הרבים, לא קל לו בכלל. אבל איך הוא קל לו? וזה נסיים. אומר הקדוש ברוך הוא, בתומכיו ומסייב, אשר כיבדו, כיבדו תורת השם ואלוקים הם. מי שמחזיק בתלמידי חכמים, בדרשנים, מארגן שיעורי תורה, מזכה את הרבים, דואג שיהיה עוד שיעור ועוד נושא, עושה ועושה ועושה למען, אומר הקדוש ברוך הוא, רוצה לעשות למעני? אל תביא לי. לי אל תביא! אני לא צריך, יש לי הכל. תביא לבן שלי, תביא להם למטה פה. בזה עשית לי. כי כבודם יותר מכבודי. רוצים לנצל מחבלי משיח? יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. רוצים להינצל ממלחמת גוג ומגוג? יעשה תשובה ויעסוק בתורה ובגמילות חסדים. מה זה גמילות חסד? שיעורי תורה. למה זה נקרא גמילות חסד? כי אם אתה חולה במשהו, נרקומן, עושים לו גמילות, מה עושים לו? גמילה מסמים. למה שיפסיק להיות נרקומן? שיעור תורה זה הגמילות חסד הכי גדולה. למה? כי בכל שיעור לומדים איך לגמול אנשים ממה שאליהם הם מכורים. ואין חסד יותר גדול מזה בעולם. זה מה שעשה שחר דרלי וכל קרוביו, משפחתו, חבריו. שהקדוש ברוך הוא יברך את כל משפחת דרלי. אמן. משפחת צומי. אמן. את כל הקהל היקר שנמצא כאן. אמן. את הנשים היקרות, שבעזרת השם נתבשר בשורות טובות. Amen. את כל תומכי הארגון שיושבים בבית וצופים בשיעור הזה. Amen. את כל התומכים שנמצאים כאן. כל אחד ואחד שידו לבריאות, אמת. אבל באת לי בזמן עם האפצ'י הזה. למה? כי אני בדבר אחד יכול להישבע. אחרי 120, שאני עלה לקדוש ברוך הוא, אני יכול להישבע בדבר אחד. כל מה שעשיתי מאז חזרה בתשובה, במיוחד בזיכוי הרבים, לשם שמיים אני עושה את זה. באמת באהבה לקדוש ברוך הוא. אני באמת אוהב את זה. אני באמת אוהב לראות העם שלי, שבא אליי שבור ועומד יציב. לצערי בדור שלנו יש גם רבנים, שבאים אליהם יציבים, והם לא עוזבים אותם עד שהם לא שוברים אותם. באים אליהם חזקים, ובסוף יוצאים מרוקנים. גם כאלה יש. בטח ובטח על נבלות כאלה בשיעור הזה לא דיברנו.
אלא על מי שעושה באמת. שנזכה לעשות באמת. קהל קדוש, תמשיכו לזכות את הרבים. תמשיכו לעקוב אחרי השיעורים. תמשיכו לשלוח לאחרים סרטונים. תמשיכו להפיץ ולהגדיל תורה ברבים. ועל ידי כך, נזכה לראות כמה שיותר אנשים בביאת משיח ובגאולה ניצלים. רבי כפיר, תודה רבה על הזכות להיות במקום הזה. שחר דר לי חיים שלי. תודה על הזמנת השיעור. אני מודה לך. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך אהבת אמת. אהבה פשוטה של חבר ואח. אני לפני הכל, אני אומר תמיד לחבר'ה שלי. אני אין לי תלמידים. אני יש לי חברים. שחברים זה יותר מהכל. קודם כל חברים. קודם כל תהיה בן אדם. אני יום שלישי הקרוב, בברית, נולד לאושר יוחנה הבן. אחרי 9 שנים שהוא חיכה, נולד לו בן סדר אחר להשתבר של מולד. אני אפגוש את אלי יוחנה שם, שלפני שבוע דיברתי עם אלי, בדיוק לפני שבוע. ואיך אמר לי אלי? רונן, אתה מכיר את המוטו שלי. המוטו שלי הוא אחד. תהיה בן אדם. לפני הכל תהיה בן אדם. וזה מוטו. זה לא מוטו. זה תורת חיים. זו לא רק תורת חיים, זו תורת ישראל. תהיה בן אדם. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה בין פוצור הדסה, בין בכל עיר, לכל עיר שבה הוא יושב בבית ורוצה שנגיע לעירו, יוכל להזמין דרך רבי אברהם סבא תעוף שלי בטלפון 0-529-77-10-33, וכמו שאמרתי בשיעור האחרון, או לפניו באבן יהודה. שיעור תורה זה לא בתנאי של שום סכום. גם אם אמרו לכם בחיר ההוצאות, ויש לכם חלק או אין לכם, נדאג להשלים. לארגן שיעור תורה, אצלנו בארגון זה, כסף זה לא תנאי. ויש פה לא מעט אנשים שחוו אותי לא פעם ולא פעמיים, כסף זה לא תנאי. נביא תורם, נביא מישהו שיארגן את כל סכום ההוצאות, אבל יהיה שיעור. אז מי שרוצה להזמין שיעור, ואין לו די או מספיק, או בכלל, ורוצה לארגן שיעור, נעשה הכל שיהיה אצלו שיעור. ומי שעוזר ותומך בנו, הוא תומך בכל עם ישראל, שיתחזקו מעוד שיעור ועוד שיעור ועוד שיעור, כדי שנעשה נחת לקדוש ברוך הוא. אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה, 052-977-1033, מי שרוצה לדעת מתי נהיה בעיר שהוא גר בה, ישלח הודעה ל-050-632-2263, עם צמד המילים צרפו אותי, את השם שלכם ועיר, יצרפו אתכם לקבלת עדכונים, אפשר גם להתעדכן בערוץ שלנו בטלגרם, כותבים הרב רונן שאולוב, אתה נכנס לערוץ, אתה עושה ג'וין, לא ג'וינט, ג'וין, ובזה, לא יש כאלה נכנסו לאתר, אמרו, לא מצאתי ג'וינט, רבן, אמרתי לו, איזה כפרה, זה לא טלגרם, זה טלגרם, זה בערוץ אחר כפרה, זה, שמה זה העלים, אצלנו זה העלים לתרופה, קושקוש. שחר, איך היה השיעור? כן? מי זה רבי שמעון? עכשיו יצא לך. כן. אם הוא אמר אש, קהל קדוש, מי שרוצה לקנות הספר, האמא והבן יכול לרכוש אצלי פה. מי שאין לו כסף יבוא אליי, אני בעזרת השם, בעזרת השם באהבה אני אתן לו. מי שהבית רוצה להזמין את הספר עד הבית, יש לנו עכשיו יותר מ-20 ערים, אפילו יותר, קריית שמונה התווסף, קצרין, חצור, בדרום דימונה וירוחם כבר, גם באילת עוד מדי, איסוף עצמי. אבל אם אין לכם בעיר שלכם איסוף עצמי, זה אפשר לברר במספר שאני אתן. למי שאין איסוף עצמי, אנחנו נעשה לו משלוח עד הבית, או עד עם הדואר רשום. מי שרוצה להזמין את הספר המדהים, האמא והבן המרגש, אפשר להזמין ב-050-90-80-9-89. זה ספר, סיפור על אמא והבן שלה. סיפור שכל מי שקרא אותו, לא נשאר אותו דבר. כבר בתחילת הסיפור בוכה. ובסוף מבין. ואני מקווה שהוא מבין שזה עוד לא מאוחר. כי כל מי שקרא את הספר ואמא שלו הייתה בחיים, רץ אליה לבקש סליחה. ומי שכבר לא, בן 76 מבאר יעקב, יום אחרי הספר שקרה, הניח את הספר למצבה של אמא שלו אחרי 21 שנה שלא היה שם.
אז לכל גיל הספר הזה משנה חיים. מי שרוצה להזמין במספר שהבאתי, 050-90-80-989, וכאן מי שכאן יוכל לרכוש באוטו. צור הדסה, אני מודה לכם על הזכות לדרוש שיעור כזה. אני מודה לכם שהייתם, מרוב ששיעור הזה כל כך טוב, יצרה כל כך התגבר ששלום יצר אפשר בבית. אבל בסדר, לא נתגרה ביצר. בחר השיעור הזה כבר יהיה אצלנו בערוצים. קהל קדוש, ברוכים תהיו. תודה רבה על הזכות, על הערב המדהים. השם יברך את כולכם בכל הברכות, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לא אהב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שהיא